שלישי למילה ליהודה בן נופר ודן, השם ישמרהו ויזכה אותו לגדול בעזרת השם, להיות גדול בתורה, להיות יהודי נאמן. שלישי למילה בהיותו כואב, מה הכאב הכל כך גדול, כמו שכתוב על אברהם אבינו, שבשלישי למילה באו אותם מלאכים לבקרו, ודווקא בשלישי למילתו עשה הקדוש ברוך הוא שלא יהיו עוברים ושבים כדי שלא יטרידו אותו. אלא ששלישי זה נקרא קו אמצעי, וקו אמצעי זה הזמן של הריפוי של המדרגה הקודמת. העדר מחויב לבוא לפני המילוי, העדר קודם להוויה, וכאשר אדם רוצה לעבור מבחינת גוי ליהודי הוא צריך למול את עצמו. מה שנולד לנו, הרצון שנולד, ההבנה שנולדת, היא נולדת בבחינה של גוי. דהיינו, שהרצון הטבעי שנולד בעולם, רצון הבריאה, הוא רצון שרוצה לקבל רק לעצמו. ברית המילה הוא איזושהי ברית שאנחנו עושים עם הבורא יתברך, שאנחנו מקבלים על עצמנו שהקשר איתו הוא הקשר הדבר, הוא הדבר הנכון והאמיתי שאליו אנחנו רוצים לשאוף. ביום השמיני למילתו, מצד הנשמה, שזה שמיני, עושים ברית. הברית היא עם הנשמה. הגוף הוא רק סימן לנשמה. והנשמה קוראת את ברית עם הבורא יתברך. באתי לעולם הזה, ולמרות שיצאתי לעולם הזה, יש לי איתך ברית שאני באתי לפה לא בגלל העולם הזה, אלא בגלל הרצון שלי להידבק בך, ופה באתי לעשות עבודה. שהברית מראה על סוג עבודה שאני צריכה לעשות בנאמנות גדולה כדי להתקשר אליך. הברית הזאת היא מאוד מפריעה ליצר הרע, ויצר הרע רוצה ללכת נגד הברית הזאת. ביום הראשון וביום השני הם עדיין לא כל כך תוקפים את האדם כמו ביום השלישי. האמת היא שיום לפני המילה, בלילה שלפני המילה, כשעשינו ברית יצחק, אז שם גם יש סכנה גדולה כשמתחילים את התהליך. אחרי שהתחילה והיה כבר ברית מילה, לכאורה הדבר כבר התקבע. אבל הוא לא מתקבע כל זמן שהוא לבוד לבחינת הגוי שבו, ששלושה ימים זה בחינת לבוד. הגיע קו האמצעי, בקו האמצעי דווקא בזמן הריפוי הגדול, תמיד הפצע מגרד עוד פעם, ורוצים לגרד בפצע, ועוד פעם נהיה לנו פצע. ועוד פעם, לפני שהפצע מגליד, עוד פעם מגרד הפצע. ככה זה ביום השלישי. מגרד הפצע. לא הפצע של הברית, הפצע הזה שאומר, אני באתי להתנתק מהקליפה הזאת שנקראת העורלה, ועוד פעם משהו מגרה אותי לחזור אליה. וזה כאב גדול לנשמה, שהיא מרגישה שרציתי להתנתק, רציתי לצאת מהמצב הזה, והנה לפני שאני עושה את הצד הסופי, משהו כל פעם מחזיר אותי אחורה. וזה היום השלישי, וחסידים נוהגים לעשות ברכות קצת ביום השלישי, כדי שכל דבר שאנחנו רוצים לעשות ממנו איזשהו עניין נפשי, אז אנחנו מבקשים לטבל אותו בברכות, בתענוג, כדי לומר לבורא יתברך, הנה אנחנו מביאים את הנפש המתענגת שלנו אליך יתברך, גם לנקודה הפרטית הזאת של העבודה, שאנחנו יודעים שלפני הזמן של התיקון השלם, עוד פעם תבוא הקליפה במלוא עוצמתה כדי להפריע לנו. כך קורה גם בשלם משיח, כך קורה גם ביום השישי, מצד השבעה ימים. ולכן אדם צריך זהירות ביום הזה, צריך לשמור על התינוק ביום הזה, ומצד שני צריכים לזכור שאנחנו מקבלים על עצמנו, חוץ מאשר שעשינו ברית, גם לסיים את התהליך. והשלישי למילה אומר להורים היקרים, לדן לנופר, לא רק הולדנו אותו והוא יתקיים, אלא גם בעזרת השם נביא אותו כמה שאנחנו יכולים לסוף התהליך, להגיע לשלמות הרצויה כיהודי. נחל בעזרת השם שההורים יצליחו במלאכתם, שהקדוש ברוך הוא יסייע באדם, ויהודה יגדל לתפארת עם ישראל. לחיים.